שניקי שלי, אני רוצה לאחל לך מזל טוב. אני רוצה להגיד לך שאת ילדה קסומה ונהדרת. משנה לשנה אני רואה ממש מיום ליום איך את משתנה ומתפתחת, וכמה את מחוברת לעצמך, וכמה את יותר ויותר לוקחת אחריות על עצמך ומובילה את החיים שלך לכיוונים שאת רוצה להגיע אליהם. אני רואה מולי ילדה שאפתנית, ילדה חכמה, ילדה רגישה, שאכפת לה ממה שקורה סביבה, וגם יודעת לבוא ולהגיד את מה שמתאים לה ומה שהיא רוצה ומה שחשוב לה, ועל זה אני גאה בך ממש. אני אוהבת אותך מאוד. אני רוצה לאחל לך שתהיה לך את השנה הכי מדהימה שיש. מדהימה לפחות כמוך. אני אוהבת אותך מאוד מאוד, אהובה שלי, וזהו. אני מאחלת לך שיהיה לך רק טוב. בכל יום שתחיי בו, שיהיה לך רק טוב. אוהבת אותך. שניקי, אחיינית מהממת שלי, יש לך יום הולדת 14, וואו. ורציתי לאחל לך, קודם כל, שתהיי מאושרת, שתמצאי את המקום שעושה לך טוב, שתמצאי את הדברים שעושים לך טוב, שגורמים לך שמחה. אני רוצה להגיד לך שבעיניי את מהממת, את חכמה, את מיוחדת, יש לך דעה, יש לך רצון, את מחוברת לעצמך, זה מאוד מאוד חשוב. ואני רוצה לאחל לך שתמשיכי בדרך שלך, שתקשיבי תמיד לעצמך, כי את יודעת מה עושה לך טוב. אוהבת אותך מלא מלא מלא, ומחכה שנחגוג ביחד. אוהבת אותך מיליונים. ביי. עכשיו. שני, את כבר בת 14. מזל טוב לילדה המיוחדת, גבוהה, מסודרת, חרוצה שלנו. כמה כיף לשמוע לפעמים שאת מסכימה להיפגש עם המשפחה, כי רוצים להרגיש אותך קרובה, מספרת, משתפת. אני מקווה שזה יתקיים לפי הזמן המתאים. שני האהובה, גם בלי מילים, רוצה לומר כמה זה נעים לשבת לידך, להסיע אותך למקום כלשהו, ללוות אותך ולקבל ממך עזרה. בשקט שיש בך, זה קסם מיוחד ומבט משלך שבאמת ממיס את הלב. רוצה לאחל לך שתצליחי, שתרגישי כל יום שיש משהו שעשה לך טוב, לשמוע אותך שואלת, מה לעזוב במשהו? אהובה שלי, שנמשיך לראות אותך משתנה וצומחת, שמחה וחייכנית, מרוצה מעצמך, מאחלים יום הולדת שמח, אוהבים ומחבקים אותך, סבתא וארי. היי שני, מזל טוב, מזל טוב ליום הולדת שמח, אני אוהבת אותך מתוקה שלי, אני מאחלת לך הרבה בריאות, הרבה הצלחה, מתוקה שלי, נסיכה שלי, החכמה, היפה, הטובה, אני מאחלת לך הכל טוב שבחיים, רק תצליחי בהכל, מתוקה שלי, אני אוהבת אותך, מאמי, מזל טוב, עד 120, ביי. שניקה, יום הולדת שמח, מתוקה שלנו. אני אוהבת אותך מאוד, והנה שחר פה איתי גם, ואני מאחלת לך שיהיה לך, את כזאת גדולה כבר, כאילו איזה יום הולדת ענקית זאת, 13? רציתי לאחל לך מלא הצלחה בלימודים ועם החברים ובכל מה שתבחרי לעשות. שחר, מה תאחל לשני? שתצליחי לישון הרבה לישון כל היום. כי זה מה שאת אוהבת לעשות. עד הלילה, ואז להיות רק כל הלילה. ושתמשיכי ליהנות מחץ המתוק הזה, שתמיד אוהב להתקרבל עלייך. ושאוהב להפליס. גם להפליץ, נכון. יאללה, שיהיה יום הולדת שמח. מזל טוב. אוהבת אותך, ביי. שניקוש, מתוקה שלי, אני מאחלת לך מזל טוב, עד 120, שיתגשמו כל משאלות ליבך לטובה ולברכה. אני אוהבת אותך מאוד.
שניקי שלי, חמודה שלי, רציתי להגיד לך מזל טוב ליום הולדת. כל כך מהר עברו 14 שנה, כאילו רק אתמול נולדת, והייתה לך לידה, מה זה מהירה? 96 שעות שאנחנו היינו וחיכינו וחיכינו וחיכינו, ובסוף מי בא? שני. אז שיהיה המון מזל טוב, שתמשיך להיות ילדה מקסימה, בשקט האופייני לך, את יודעת להשיג את הדברים בצורה הכי טובה. את חכמה, את קולטת מהר, ויש לך את הייחודיות שלך, וזו מתנה שקיבלת ושתשתמשי בה לכל החיים. אז המון מזל טוב לרגל יום הולדת 14. הזמן עבר כל כך מהר, כאילו רק אתמול נולדת. אני אוהב אותך ומאחל לך את כל הטוב בעולם, שתצליחי בלימודים ותצליחי עם החברות והחברים, ושבכל מה שתעשי רק תהיה לך הצלחה. אוהב אותך מאוד, אבא. טוב, אז הכנתי לך ברכה שני, בגלל שיש לך יום הולדת, ואני רוצה לקרוא לך אותה. מזל טוב. טוב, אז לשני, אני מאחלת לך מזל טוב ליום הולדת שלך. את חברה טובה מאוד, ומצחיקה מאוד מאוד. את נאמנה, ואני מאחלת לך שכל מה שתרצי, שתצליחי בו, ושתעני ביום הולדת שלך, תעשי רק כיף, ורק תצרי חוויות. ומזל טוב מצליל, והנה ריו אומר לך מזל טוב גם. אז ביי, יום הולדת שמח. לשני, מזל טוב, אוהבת המון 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 המון, נעמה. שני, מזל טוב, שיהיה לך כיף, שמחה ואושר, ומלא מלא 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 אהבה. את נפלאה, אני ממש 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 אוהבת אותך. יום הולדת שמח. שני, אני מאחלת לך שרק תצליחי בכל מה שאת רוצה לעשות. תהיי בריאה, מאושרת, שמחה, מצחיקה. שרק תחייכי כל הזמן. אני אוהבת אותך. את האחות הכי טובה שיכולתי לבקש.